שלום לכולם. אין דבר מנוגד יותר לרעיון החירות מאשר הדטרמיניזם הנפשי של פרויד. הדטרמיניזם שלו מבוסס כמובן על הביולוגיה, שמבוססת היא על הכימיה, שמבוססת היא על הפיזיקה, על הפיזיקה הניוטונית, שבה לכל כדור על שולחן הביליארד, ברגע שיש לך את הידע לגבי האנטנה שלו, הזווית שלו, מידת החיכוך, יש לך יכולת לדעת בוודאות מקסימלית היכן הוא יגיע בהינתן הכדור שיפגע בו. כך גם בנפש הפרוידיאנית. אחת הדוגמאות, אחת ההמחשות הברורות ביותר, החוזרות ביותר, היא כמובן הטרנספרנס, העברה. איזושהי תבנית של מערכת יחסים מופנמת, משתכפלת, משתחזרת, מועברת למערכות יחסים נוספות, וכמובן גם מול המטפל בקליניקה עצמה. עוד רעיון שמבטא את הדטרמיניזם, את הכפייה שלנו לחזור על מי שאנחנו, על מה שהפכנו להיות. לצד רעיון הדטרמיניזם, אנחנו יודעים שפרויד עצמו האמין בסופו של דבר במשהו אחר. יש את התיאוריה ויש את הקליניקה. אנחנו יודעים שפרויד, אם נשתמש גם במונחים של וויניקוט, החזיק איזה שהם הפכים, החזיק את הפרדוקס. הפרדוקס הוא שאנחנו כפויים לחזור, אבל שבשונה מחוק הזהות של אריסטו, שהוא גוזר ששולחן הוא שולחן וקוף הוא קוף, כלומר A שווה A, כן, די פשוט, אז אני לא שווה אני. כלומר, אני משהו שהוא מעבר למי שאני. אני יותר מאני. כלומר, יש בי משהו שיכול לחרוג ממי שאני, מהדטרמיניזם, מהעברה. על מנת לחרוג, אנחנו צריכים לצאת מהביטחון שלנו, לצאת לשטח, לקליניקה, לצאת מהתיאוריה, להתנסות במערכות יחסים מול בני אדם אמיתיים, מול המטופלים, להתנסות, לטעות, להחמיץ, פרשנויות, נוכחויות, הקשבות, להחמיץ, אבל אחרי כל ההחמצות, אחרי כל הבורות שאנחנו, של השחזורים, של העברות שאנחנו ניפול לתוכם, אנחנו בכל זאת נמצא את הרגע הזה, שבו אנחנו יכולים לצאת מאותו אני שמשתחזר, מאותו אני שמחמיץ, למצוא איזושהי תמצית מיוחדת של האדם, שהוא מעבר למי שהוא, מתבונן על מה שקורה לנו ולו, וניצור את השינוי. גם פרויד, התיאורטיקן הדטרמיניסטי, בסופו של דבר לא האמין בדטרמיניזם. הקליניקה שהוא יצר, שמאפשרת לנו עד היום להיות עם המטופלים שלנו ולחולל לא אחר מאשר שינוי, מוכיחה את זה יותר מכל. חג חירות שמח לכולנו.